כמו שאתם רואים, הניידת שמלפנינו נוסעת עם סירנה כדי לפנות לנו את הדרך. ספק אם מובארק מקבל כזה כבוד. ואנחנו בדרכנו לאלכסנדריה, מדמנהור. נתפסנו בקבר רבי יעקב אבוחצירא, וכמו שאתם רואים, יש לנו מלפנינו ניידת משטרה עם סירנה, מלחיצה את כולם כאילו מה. ומאחורינו פלוגת טירונים דחוסה בתוך ג'יפ צבאי. שימו לב, עדיין מאחורינו הרכב עם המשולש.